אז איך הגענו הנה? למדנו ביחד לפסיכומטרי. ולמדנו. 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 עברנו לעיר שבה החיים הסטודנטיאליים הטובים ביותר בארץ. ים, חול. כל היום מסיבות. שווייץ. אבל אין על פורים במושבה. אולי תחפש השנה לסופרמן, אולי פיראט, אינדיאנה ג'ונס, אולי קייבוי. בסוף הלבישה אותי כמו גמד. מכל המסיבות רצינו קצת לנוח. חשבנו על חופשה במלון מפנק, לפחות 6 כוכבים. ירדנו, ניירנו, תכננו. ובסוף מצאנו את המקום המושלם. זה היה כיף, לא נורמלי. אך, איך אני אוהב להפליג. להרים מפרשים, למתוח חבלים. נלי, תרים לי פנדרים. איזה פנדרים? עזוב אותי ואימא שלך. אז עברנו לתל אביב. החלטנו שאנחנו טורפים את העיר הגדולה ואוכלים בכל המסעדות הכי שוות. התחלנו בבריסרי. היה מדהים. היינו בתרנגול הכחול. להיט. אין, היה סוף. בבאר שבע אין דברים כאלה. אבל אחי, אנחנו אוהבים להריח. היי, מאיפה המדיח? השגנו. מאיפה השגתם את המסחטה? השגנו. מאיפה השגתם את המקרר? השגנו. מאיפה השגתם את הכיסא? השגנו. מאיפה הארון? גם את זה השגנו. קיבלנו אופי לחם. החלטנו לפנק את כל אורחנו בלחם ביתי תוצרת לבנת. הם פשוט מתים על זה. לא מפסיקים לבקש. פשוט להיט. הלכנו לחרמון. שאלתי למה. אמרתי לה, אין כמו טיול רגלי. אמרתי לו, אולי ברכב? אמרתי לה, ברגל. אמרתי לו, אולי ברכבל? ברגל. וואי וואי, אם זה לא מוכן, אני הורג אותם. מה היה רע בג'קוזי? אמרתי להם לכתוב נלי או לבנת? איזה לחץ. איזה קור. אז אפשר לסמוך על האחים המדהימים. המוכשרים. התותחים שלי. וואו, היה שווה. אבל בלי עונים. לא אמרתי להם להביא עונים, אני הורג אותם. הגיע הזמן למפגש משפחות. שלום. ברוכים הבאים. גיל, הדס, תכירו. נעים מאוד, ניסים, אבא של לבנת. יפה. סבתא. שר. יאלה. תשעה. נועה. רב. ניסי. גיא. נוי. איתי. מרי. כפיר. אז אמרתי תכירו, אבא, אמא, אסף ומאיה. טוב, הבנתי, זה לא כוחות. לקראת החתונה החלטנו לעשות ספורט. אני אעשה כפיפות בטן. אמרתי לה, כפיפות בטן זה לילדות, אני ארוץ מראטון. או לפחות 25. בכל מקרה, לא פחות מ-10 קילומטר. בסוף יצאתי לטיול עם ביאנקה מסביב לבניין. מדליה לא קיבלתי. היא אמרה לי שצריך להחליט כבר על הזמנה. התלבטתי בין הזמנה הזו להזמנה הזו. ביצעתי סקר מקיף של 1,000 איש, ואחרי שהתייעצתי, החלטתי. זאת תהיה הזמנה. הני, איך ההזמנה? מה זה חשוב? העיקר שיהיה מספיק וודקה.